קריית ים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קודם כל ברשות הקהל היקר, קריית ים, אני בקריית כבר פעם שלישית רצוף השבוע. קריית ביאליק, קריית ים, יום ראשון הייתי כאן, אני רואה אנשים שהיו ביום ראשון בשיעור שלי כאן. וגם היום פה, יום רביעי, שידור חי מהקריות, שיעור מיוחד מאוד שהכנתי בעקבות הלך רוח שמדברים עליו הרבה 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 בחוץ, שמצד אחד יש אמת בדבריהם, כן? אני שוב אומר, כביכול אמת, אבל אני רוצה לבאר פה את כל הנקודה הזאת מתוך התורה ולתת פה כמה חידושים וכמה סודות מתוך התורה, כדי שמת נבין משהו שאולי לא כל כך מובן לנו, כי נראה לנו מובן מאליו שככה זה אמור להיות או אנחנו צריכים לרצות בחיים. ועל מה אני בעצם מדבר? תראו, היום זה שיעור רביעי מתוך 12 שיעורים שאנחנו קיבלנו על עצמנו 4-5 אנשים לעשות פה בקריית ים לעילוי נשמת הילד המתוק של שירלי וסגי. ובאמת, האמא שיושבת כאן, האבא שיושב כאן, סגי, חדרו לתוך הלב שלי מאוד מאוד מאוד. ואני כל פעם מחדש אומר את זה ואגיד את זה גם היום. אני תמיד מחפש מה יכול להטיב, מה יכול לעזור, מה יכול לשפר אותנו כבני אדם להיות טובים יותר אחד כלפי השני ולבורא עולם. ושאני מסתכל פה על כל הסיטואציה הזו, אז אני אומר מה עידו היה הכי רוצה שנדבר. ככה אני מכין את השיעור שלי. מה הוא היה רוצה שאנחנו נשוחח ביחד כשבט אחים גם יחד בשיעור תורה? הוא ישב בשיעורים שלי לא פעם ולא פעמיים. בפעם האחרונה זה היה כאן בספסל הזה. הוא אהב מאוד את השיעורים שלי. איך אני יכול להחזיר לו בחזרה על האהבה הזו, על זה שהוא כל כך אהב אותי? איך אני יכול להחזיר לו, איך אני יכול לתת טובה, לעשות טובה לנשמה שלו, ביחד עם ההורים שלו שיושבים כאן היום, ולהטיב איתו? ואני כל פעם אומר, על מה אני אדבר שם היום בקריות? על מה אני אדבר בשיעור הבא שלי? והיו בימים האחרונים דברים שמאוד הרגיזו אותי, ואני ממש פתוח וכנה איתכם במה שאני מרגיש. ואני אדם שמאוד מאוד אקטואלי, אני מאוד מאוד עדכני, מתעדכן. אני אדם מודה, אני מתעדכן. גם עכשיו מולכם, אני מתעדכן, תמיד מעדכנים אותי. תדע ככה וככה וככה. ולאחרונה שלחו לי סרטונים כאלה מזעזעים, סגי, שאני בתור אבא לילדים, רציתי להגיד לעצמי, איך אתם מסוגלים להגיד את זה? הרי אם היו מפילים אתכם או לא מביאים אתכם, אתם לא הייתם לאותם אנשים שאמרו את מה שתכף אני אגיד לכם שהם אמרו. אז לאחרונה יש הרבה שלטים, הרבה פרסומים, הרבה כתבות, הרבה טיק טוקים, הרבה סרטונים של אנשים שמנסים לשכנע אותנו לא ללדת ילדים. הסרטון הכי ויראלי היום ברשת זה סרטון של גברת שאני לא רוצה לומר את שמה, אבל אני רק רוצה להגיד לכם שכזה סרטון דוחה, אני לא חלמתי שבחיי אני אזכה לראות, באמת. אני לא רוצה להגיד את כל הציטוטים שהיא אמרה שם, אבל אני הזדעזעתי, כי אני מסתכל על עצמי, על הילדים שלי. אני מסתכל עליה בעצמה שהולידו אותה, ההורים שלה. אולי באמת אותה לא היו צריכים ללדת. אבל איך אפשר להגיד משפטים כאלה? ואחד מהדברים שהיא אמרה, לא אחד, אני אצטט כמה, כדי שאולי תזדעזעו כמוני. אז היא אמרה שכמה טיפשים הם אותם הורים שעוד שוקלים להביא ילדים בדורנו. כאילו, זעזוע כזה, זה לא, זה, אני כל כך, זה לא הנקודה שלי בשיעור. אבל כשאתה שומע את זה, אתה אומר כאילו, מה, את משוגעת? ואז היא גם עושה חשבונות לצופיה. יושבת באיזה אולפן,
או באיזה חדר עם מיקרופון, ואומרת, בואו, אני אעשה לכם חשבון כלכלי פשוט. החשבון הוא כזה. ילד היום, איכשהו נולד, זה הסירייה כבר ב... להוציא עליו. עוד לפני שהוא נולד, חודשי ההיריון, כמה בחילות וכמה הקאות וכמה סיבוכים בנפש. אם נסע לשכנע את נשות ישראל, או בכלל לקהל ציבור שלה, לא להביא, לא להתעבר. שתבינו, אני אתמול דורש את הדרשה הזאת בלוד, ויושב מולי בנימין. 30 שנה מחכה לילדים. לא זכה לילדים. והיא אומרת, ילד זה הוצאה גדולה. תעשו חשבון, אעשה לכם חשבון מתמטי, בדקה, אני לא צריכה יותר, זה עשרות מיליונים. לא רק שאתה מוציא עליהם הרבה כספים, הם גם מטרד. הם מחסירים ממך שעות שינה, הם גורמים לך להרבה דאגה, הם מביאים אותך למצב של אכזבה, ויום אחד הם גם עוזבים ושוכחים, אחרי שהם ניצלו וסחטו אותך כל החיים. והיא בעצם מדברת למאות אלפים של בחורות, צעירות, חסרות, סליחה על הביטוי מוח, שמגיבות לה, וואי, כמה את צודקת, שירלי, ככה כותבות לה. וואי, כמה את צודקת, הייתה תגובה שם אחת שפשוט זיזה אותי. אחותי פתחת לי את העיניים, תגידו, אתם שוגעות. הרי אם לא היו מביאים אתכם, אתם לא הייתם מגיבים פה, לא הייתם מדברים פה. מה קרה לכם? עכשיו, יש לי פה איזה מה שאני רוצה להצדיק, כן, רק כאילו להצדיק, אני אתן תשובה למה אני מצדיק, כן, רגע, תכף. אבל זה לא נגמר שם. זה נגמר בזה שעוד אחת ועוד אחת מוציאה סרטון ועוד סרטון ואומרת, הגיע הזמן שנדאג לעצמנו בחיים ולא נהיה כמו הסבתות שלנו, שיבואו 16 ו-18 ילדים ולא חיו חיים. זאת אומרת, האמא והסבתא שלך שהביאה הרבה אחים, ילדים, היא הייתה לא חיה. אבל הם היום שהולכות ערומות בבגדי ים והולכות למכון כושר פעמיים ביום ועושות ספא ומסאז'ים אצל כל מיני גברים גויים, הם חיים את החיים. זאת אומרת, סבתא שלי שחיה נורמלי, היא הייתה לא נורמלית, אבל היא היום שהולכת לעשות מסאז'ים אצל גבר, שיגע בגבר זר, ואחרי שאתה שומע בחדשות על כמה אונס והטרדות מיניות של מכונות ומכונים, של מכוני מסאז'ים, של אנשים שהפכו להיות מכונות השמדה, של טורפי בשר, הם נורמליים. אנחנו הגענו לדור של לא נורמליים. שאם אני אתלבש בארוך, אז אני כמו סבתא פרימיטיבי. אבל אם אני אתלבש קצר, אז אני הריאליסטית, החרבטיסטית אולי. הגואליסטית אולי. המתונפת הכי גדולה, ועוד היא מטיפה לאנשים. הריון משנה את הגוף של האישה, את כבר לא תהיה 60, 90, 60. או לא משנה איך זה נקרא במספרים. לכי תשני את זה אחרי זה, ובחר הם עוד יכפרו בך ולא יודו לך, ועוד יעזבו אותך וישכחו שאת קיימת. כמה שכנועים ברשת לגרום לאנשים, אל תביאו ילדים. קם פרופסור אחד, לא רוצה להגיד את שמו, אין לי כוחות ללכת לבתי משפט בבקרים, שאמר שהחשבון הפשוט להביא ילד, החשבון הפשוט, אתן לכם תוצאה סופית, הוא כתב, פרופסור, שהוא גם פסיכולוג. הוא אמר, החשבון פשוט זה אין שינה, אין זוגיות, אין איכות חיים, אין מנוחה, אתה הופך להיות העבד, במקום קצת לעבוד, אתה הופך להיות עבד לאותם ילדים, אתה מזדקן יותר מהר, אתה דואג הרבה יותר, אתה כבר לא יכול ליהנות כי אתה תלוי בהם, והסכומים שהוא כותב ככה בסוף, הסכומים שתשלמו על הבייביסיטר, זה עוד הבונוס לכל מה שתשלמו בלי קשר. עכשיו ילד טמבל קורא את זה, משוכנע סג יעוף שלי מהשטויות שכותבים שם, כזה שטויות שהשם ירחם, הוא קורא את זה והוא אומר, וואלה, למה אני צריך להתחתן מוקדם? בחורה קוראת את זה ואומרת מחר, למה אני צריך להתחתן? למה הגעת להתחתנת? אני רוצה לעשות תנאי איתך, אני לא רוצה ילדים. לאיזה דור הגענו, סגי?
שמנסים לשכנע אותנו שילדים זה מכה. נכון, תקשיב, אני רוצה להגיד לכם משהו, תכף אני אגיע לנקודה. השיעור הזה חילקתי אותו לארבעה חלקים. אני רק בחלק הראשון של להגיד לכם מה הלך רוח שהולך בחוץ. חבר כנסת מיש עתיד וכחול לבן, שני חברי כנסת שונים, התבטאו בריש גלי בתוכניות רדיו, שרבותיי תתעוררו, תפסיקו ללדת. גם כלבים צריכים עליהם רחמים. יש שלט היום בקשרים, רחמים גם על בעלי חיים. הגיע הזמן שנאמץ בעלי חיים ולא ילדים. הם לא בוגדים וההוצאה שלהם קטנה מאוד, והם חיים זמן קצר יותר. אתה לא מאמין. חבר כנסת בפה שלו אומר ברדיו. אם אתם רוצים סוף סוף לנסוע בכבישים פתוחים, הגיע הזמן שתפסיקו ללדת ילדים. זה עוד ביטוחים, זה עוד כספים, זה עוד רכבים, זה עוד חניות, זה עוד דירות. בסוף נהיה פה יישוב אחד, בלי טיפת מקום טבע. וכל הכבישים יהיו עמוסים כמו בימינו, הוא אומר. לדעתי, הוא אומר, צריך לעשות פה חוק כמו בסין. הגבלת ילודה. בסין הגבילו ילודה. יש מושג שנקרא יורם, דילול אוכלוסייה, דילול אוכלוסין. בוויקיפדיה תחפש, תמצא ערך שנקרא התפוצצות אוכלוסין. מאמרים שלמים, מאנשים הכי משכילים, הכי נחמדים, הכי עמידים, שהם אומרים, הנה אני אדם עשיר, יכול להרשות לעצמי 100 ילדים, והבאתי רק 2. למה? אני לא יכול להרשות לעצמי כלכלית עוד? לא. הוא אומר, אני הבאתי רק 2 כי אני מתחשב בזולת. זאת אומרת, סבתא רבא שלנו, שסבתא שלנו הביאו 16 ו-12 ו-14 ילדים, ואותה צדקת הרבנית שעכשיו נפטרה בתאונת דרכים שהשאירה 12 יתומים, היא לא התחשבה בזולת. סגי, אתה מבין, אנחנו יושבים לפעמים בבית, אנחנו בעבודה, אני לא יודע מה כל אחד עושה. אתה מזועזע, אחי האהוב שלי. אתה מזועזע מה מדברים היום בחוץ, בכל אתר ואתר, סירחון הזה שבאינטרנט. אתה לא מאמין מה מדברים ברדיו, בחדשות, במסכים, בסדרות, בתכנים, בנטפליקס. איזה דברים מחדירים לילדים? לתוך המודע של הילד. הרי יש מודע ויש תת מודע. תת מודע, אתה לא מודע לו. הם רק מוכרים לך איזו אשליה שאתה מבפנוכו, אתה מוציא את זה החוצה. אתה בטוח שזה הנכון, וזה לא הנכון. כולם היום מדברים על הגבלת ילודה. הרבה אנשים שקיבלו חיסון עברו לידה שקטה. בקריית ים עכשיו, בחור שהיה אחרי השיעור שלי פה ביום ראשון, ביקשתי ממנו לבוא, אני לא יודע אם הוא נמצא פה, אני לא רואה את הפנים שלו פה, אבל עכשיו אשתו בחודש השביעי או השמיני. הוא אומר זה אחרי ניסיונות רבים, אשתי אחרי החיסון, עלינו לידה שקטה, מלא לידות שקטות. עוברים יוצאים מתים מהרחם. עזוב שבכלל מדובר שהחיסון הזה, יש בו איזה נוזל, גן מסוים, שהוא גורם להכרות. כן? כבר חקרו את זה כבר במקום מסוימים, הביאו שזה אחרי מחקר מסוים, ניסו לגנוז ולמחוק אנשים כאלה, שהחיסון גורם להכרות. תבין, וכמה דום לב סגי יש היום במדינה שלנו, היום, ארבעה אנשים מדום לב, לא קמו בבוקר. אחד מהם אבא בביתר אליטו, בבני ברק, אבא משהו מתנדב של זקה, אבא ל-12 ילדים. דוקטור, רופאה בבית חולים, דוקטורית למשהו של רגליים או משהו, צעירה, הלכה לישון לא קמה. אני לא יודע מה הסיפור של יונתן גפן, אבל לא שמעתי שהיה חולה או משהו, פשוט. היה, כן. כן, אבל שמעתי שגם בתקופה האחרונה ממש, במכה אחת ככה, הלך הבן אדם. אנשים פולחים כמו זבובים. ככה, בשניות עפים כאן. ואתה שומע דברים, אתה אומר, מה זה הדבר המתואב הזה?
מה קרה לאנשים שהשתגעו? לא להביא ילדים. ואני רוצה בשיעור הזה קודם כל לענות לכל מה שכרגע דיברתי בשם כל ההלך רוח שקורה היום בחוץ. אז אחרי שכולכם פה, אני מאמין רובכם או מכירים או הזדעזעתם, הפרצוף שלכם אני רואה שאתם מזועזעים, או שאתם מכירים ואתם חדר לכם למוח זעזוע עוד יותר. אבל שתדעו לכם משהו. עכשיו השלב השני של השיעור שאני רוצה להסכים עם מה שהם אמרו. מבחינה הגיונית, השכלתנית, הרי הכניסו לפה דור השכלה, שנהיה שכלתניים, שקודם כל נדע חוכמות, אבל לא מוסר, לא ערכים. זה מה שהחדירו פה. תהיה גאון במתמטיקה, משוואות וקוסינוס, מסינוס, פוסינוס, אבל לעשות כבוד למבוגר ביום, לא צריך, אפשר להרביץ לו מכות רצח, עד שהוא ימות, אין דבר, יש הרבה מקום בבית סוהר. אני רוצה להגיד לכם משהו. אחרי כל הזעזוע שהזדעזעתם, אני רוצה להגיד לכם שכל הדברים שהם אומרים, צודקים. במה הם צודקים? אל תהיו בעיניהם, אני לא יכול להצדיק אותם. אני רק רוצה להגיד לכם שמה שהם אמרו, הם צודקים. מה הם צודקים? ילד זה דאגה. ילד זה גם אכזבה. לא תמיד. תמיד דאגה. לפעמים אכזבה. אבל מה שבטוח ילד זה תרדה מאוד גדולה. ילד זה חוסר שינה, ילד זה הוצאות רבות, כמו שאחד הפרופסורים שם עשה חשבון, אמר צהרון, פלטון, גנון, גגן, גנן, בגן, גידל, כן, גרס בגן, כן. כן, הכל רפואי. בתכלס יורם הם צודקים. המשכורת של בעל ואישה היום ביחד בממוצע הזה עומד על איזה 12-13 אלף שקל, במקרה הטוב. אז אתה מביא ילד אחד או 6-7 אלף שקל בחודש במינימום, אתה מביא שני ילדים לך המשכורת. הם צודקים, ילד זה הוצאה גדולה, ואיכשהו גודל, ככל שהוא יותר גודל, ההוצאות גם גדלות. בתי ספר, בגדים, חתונות, אירועים, ההוצאות גודלים. בתכלס הם צודקים. זה מטרד, זה דאגה. זה כל הם לרדוף אחריהם, לחנך אותם. הזוגיות מדי פעם נהרסת לאנשים בגלל הילדים. אתה לא ישן בלילות, אתה דואג יום וליל. ופה נשאלת השאלה בהתנגשות, בסתירה שסתרתי בשני חלקים האלה שאני לא רוצה להרחיב עליהם, אלא רק רציתי להביא את זה כראיה על מה מדברים היום וגם מה נכון מתוך מה שאומרים. שהיום ילדים, זה מטרד גדול. שלא נדבר על אכזבות שאתה כל החיים נותן להם, בסוף זורקים אותך לאיזה פיליפינית או לאיזה אוקראינית. אתה כל החיים מטפל בהם, ושאתה מגיע לזמן שאתה צריך טיפול, אז אתה כבר לא באים אפילו להגיד לך שלום, לא מבקרים אותך. כל השנים עבדת קשה, עמלת קשה, בנית הבית, אין לך נחת בבית שבנית, כי אותו ילד שלך עושה לך מרור. בתכלס, כל מה שהם אומרים, אפילו החפץ חיים אומר, ואני קורא לכם מהחפץ חיים. אומר מרן החפץ חיים, דור שבא בו משיח, אחד מסימני הגאולה יהיו, שילדים לא יהיו מתנה גדולה להורים, על שאיבדו דרך אלוקות, איבדו דרך השם. ואשר ילד שלא הולך בדרך השם, איך יכול לעשות נחת רוח להוריו, אשר לא חינכו אותו בדרך אלוקיו. ילד שלא הולך בדרך השם, או חינכו אותו בדרך השם, והוא סטה מדרך השם. כל סטייה מדרך השם, זה סטייה למקום לא טוב. דרך השם זה לא לעשות רע לבני אדם. לקיים את התורה. להיות אדם מוסרי. דרך השם זה לא להכניס להיריון חברה בת 15, ולהגיד עליה פיל, אם לא אני מאיים עליה שאני אספר עליה. דרך השם זה לא חס ושלום, ללכת לברים, דיסקוטקים, לשים כדורים לילדות, או ילדה שבולעת כדורים. זה לא דרך השם. כל הסיבוכים שיש היום בעולם, זה כי לא הולכים בדרך השם. תן לי כל בעיה שיש פה בעולם, אראה לך שיש פה בעיות, כי זה לא דרך השם. אונס? איך הגענו לאונס? לא הלכו בדרך השם. בגידות? לא הלכו בדרך השם. כל דבר שתביא לי עכשיו, בעיה בעולם, כל הבעיות האלה התורה כבר נתנה לנו. חוקים להזערה, אדם שקיבל שלילה של רישיון. מה? הוא לא, שמע לחוק?
אמרו לו לנסוע על מהירות 100, הוא נסע 140. יפה, גם אני. אז על מה אתה בוכה? לא, הלכת בחוקות השם. יש חוקות תעבורה, יש חוקות בממסד, יש חוקות במדינה, ויש חוקות אצל הקדוש ברוך הוא. אומר החפץ חיים בדור שבא במשיח, ילדים לא תהיה מתנה גדולה. כי את הצרות אשר יביאו על עצמם, הם יביאו, שלא הלכו בדרך הקדוש ברוך הוא וסתו מדרכיו. כל הגמרות של הדור האחרון, זה חוץ פייסגה, בן כמה לביב, נערים פני זקנים ילבינו, בת כמה בימה, קלה בחמותה, פני הדור כפני הכלב, ומה לא כתוב על האיכסה של מה שקורה היום, מה שמאה שנה אחורה, אי אפשר להגיד שזה היה סימן מובהק שקיים. היום, כן. אז אומר מלך חפץ חיים, מה שהם אומרים, לא מתנה גדולה להביא ילדים. ספרים שלמים. מאמרים שלמים על אנשים שכותבים שריבוי אוכלוסייה תביא מגפות, תביא אסונות. כנסו אחרי השיעור שלי לויקיפדיה. תכתבו, התפוצצות אוכלוסין. אתם לא תאמינו מה אתם תקראו. אתם רואים את היטלר מול העיניים. לחסום ילודה שתהיה תמותה מהירה יותר. לעשות ככה שיהיה איזון. לפני 200 שנה היה רק מיליארד אנשים, לפני 100 שנה היה מיליארד אנשים, נהיינו 9, עד 9 מיליארד יעשו שלא יהיה פה זה, ולא יהיה נוחות, ולא יהיה פה, ולא יהיה עליית מחירים, כאילו הם מגדירים את זה שהרבה אנשים זה אסון גדול. אנחנו אבל יודעים שהרבה ילדים בבית זה שמחה גדולה. ילדים זה שמחה. קהל קדוש. אחרי ההקדמה הזאת המזעזעת קצת עם העובדות והראיות והמאמרים, כמו שאמרתי בחלק השני לפני שנתקדם לשלישי, הם צודקים. יושבים פה הורים שכל החיים שלהם דאגו לילדים, עדיין דואגים. יושב פה סגי שקבר ילד לפני 5 חודשים לערך, אפילו חצי שנה כבר, 4 חודשים, 4 חודשים. יושבים פה אנשים שהלוואי ואני טועה שקצת מאוכזבים מהילדים שלהם. מלא לא יחזירו מה שנתנו, אבל קצת טובה, קצת הכרת הטוב מהם. קצת מילה טובה, לא תזיק. וכשאתה מסתכל זה, אתה אומר, רגע, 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 רונן, מה אתה רוצה? וואלה, אתה טועם צודקים, רונן. למה? כי תראה, בתכלס, כל מה שהם אומרים זה הוצאה, זה טרדה, זה דאגה, זה אכזבה, זה אין שינה. זה לעבוד בשבילהם, זה לקנות להם, זה לספק להם, זה לרצות אותם, זה אתה לא יכול לנסוע בגללם, אתה מוגבל, אתה... הם צודקים. רבותיי, הם צודקים. אבל הם טועים בגדול. למה? אומרת התורה הקדושה, אומר קו הישר, על הגמרא בסנהדרין. אומר שם על מה שאומר רבי ריש לקיש הקדוש. אומר באמת, יש שאלה קושייה גדולה בגמרא. שענו עליה רבותינו. למה אבא מתאווה להביא ילדים לעולם? למה אדם רוצה להיות אבא? למה פה כל אישה רוצה להיות אמא? למה שירלי, למה סגי, למה הם התחתנו? למה אפשר להיות ביחד וככה לחיות את החיים? למה צריך להיות הורים? למה אני לא יכול להישאר רונן? אני צריך להיות אבא. למה אני רוצה להיות אבא? הרי תשאל כל ילדה בגיל 3, חיים שלי, מה את רוצה שנקנה לך מתנה? תגיד לך בובה. מה עוד חיים? עגלה. מה עוד? בקבוק לבובה. מה היא רוצה להיות? מגיל 3. סגי רוצה להיות אמא. הקדוש ברוך הוא עשה טבע בכל אדם לרצות להיות, שיהיה לו המשך, שיהיה לו, שהוא יהיה אבא ואשתו תהיה האמא. שיהיה לו המשכיות. אפילו אנשים, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו ולא ביתנו, אנשים שהתחתנו חד מיניים, הם רוצים להיות הורים. יש להם התאבות, אני רוצה שאני ואתה נהיה אבות, הבבות, הבבות. לא משנה, שאני אבא ואבא. כן.
איך אתמול ראש הממשלה הצדיק שלכם, שלנו, אמר, הוא הזכיר את הרבנים בטקס יום השואה, הוא הזכיר אותם בסוף, כי דת במדינת ישראל זה בסוף. אבל בהתחלה הוא הזכיר את מה שחשוב במדינה. אני רוצה, הוא אמר, לברך, או משהו, לא יודע מה שהוא אמר שם, קשה לשמוע אותו לאחרונה בכלל, אחרי שאתה מגלה דברים מסוימים. ואז הוא אמר, אני רוצה לברך פה את יור הכנסת ובן זוגו. כן, אותך ואת בן זוגך. הרבנים בסוף, איכסה, דת זה איכסה. ומעריצים את האוכל, לא משנה. את המזריק פה מעריצים. ככה הריצו את היטלר וסטלין להבדיל. להבדיל, כן? הריצו אותם. ובסוף שרפו אותנו, בשקט בשקט. טיפלו בכלב, היו נחמדים. אבל דפקו מזריקים והדליקו תנורים. אני מסתכל עליכם קהל, מבין עניין. ואני שואל אתכם שאלה, באמת תענו לי. בכנות. למה אנחנו רוצים ילדים? זה קושייה, אחד הקושיות שיש, זה אחד הגמרות שיש בתורה שלנו, זה אחד הנושאים הכי לוהטים שיש בגמרה. למה אנחנו רוצים להיות הורים? המשכיות, תשובה יפה, אבל למה אני צריך המשכיות? נו, ומי אמר שלהביא ילד זה רחמים? סליחה, אני רוצה רגע שנייה אחת לדון איתכם, אני לא אומר שאתם לא צודקים, שנייה. אני בסך הכל עכשיו אומר איתכם מתוך ארבעה חלקים, אני רק שניים, אנחנו בשלישי. הבאנו את מה שאומרים בחוץ. הבאנו גם שבצד שני הם גם צודקים. הוכחנו שילדים זה מטרד בחיים. זה הוצאות וזה אתה לא חי. ואם הילד שלך נופל לו טיפה ציפורן, בא לך, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אבא לא ציפורן, תחזיר לו שיהיה בריא, תוריד לי יד. אתה מוכן למות בשבילו. רבותיי, למה אבא, למה אמא, למה כל אישה שיושבת כאן רוצה מחר להיות אמא לילדים? למה אתם רוצים להיות אבות יום אחד? למה אדם רוצה להיות אבא? מביא עוד ילדים, למה? זו שאלה שיש בתורה. מה זה למה? זה דרך חיים, מה זה למה? אתה אמרת, מי כבש דרך חיים? לא הבנתי. דרך חיים, מה זה לא? לא, יורם, מאות אלפים בתל אביב לא מביאים ילדים ומביאים ארבע כלבים. זה לא מעניין אותי. אני חולה עליך, יורם. מה אני אעשה בלעדיך, יורם? שיעור בק... סגי, תאמין לי. הלאה, יורם, השם עדי. אם לא היית בא, הייתי משלם... הייתי משלם שיביאו אותך. עכשיו לא הייתי. מה, אתה... למה לא הייתי? נניח אני אעבוד רע. זה אדם שיוצא שלום בית ושיהיה לאישה תשובה, כל חם תעזור לאישה. נכון. אין לה כבוד. אמת, יורם. לא יחסך כלום. יורם, אני מסכים איתך ב-100%. אני אשתי 24 שעות גם משתבח, עבורי, מה בכלל לא רבים. למה? כל אחד בין לחלק שלו בבית. אז הכל הולך יפה מאוד. רבותיי, שיעור לשלום בית אצל יורם כל יום. סבב. יורם, אתה צודק ב-100% ואני איתך, ואני שמח שנדלקת, ככה אלעת אתה את האווירה פה כמו תמיד, אני חולה עליך, אני אוהב אותך, אני מטורף עליך, אתה רק את האמת האהוב שלי, ואני גם שואל את האמת. למה אבא, למה אדם רוצה להיות אבא אם הוכחנו לפני רגע שילדים זה הרבה הרבה מטרד, והרבה הוצאות וחוסר נחת, ומלא דאגה, ומלא מלא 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 מלא. תרדה. אתה יודע מה? סליחה שאני אומר לך את זה. בוא נצא אני ואתה החוצה, ניקח בלוק בקריית ים, נוציא את ההורים מהבלוק הזה, נשאל אותם כמה מהם שמחים בילדים שלהם, בדור שלנו. אל דבר איתי תורה, שאמרת מה שאלתי מקודם? תגידו לי, מה אתם רוצים ילדים? אל דברו איתי על תורה, אמרתי. תורה זה חלק התכף. אמרנו, מתחילים ממה שמדברים בחוץ, אנחנו באים גם להוכיח שמה שאומרים זה הצדקה, מצד שני שאנחנו שואלים, למה אתם לא תורנים, מתאבים להביא ילדים? רגע, אני יודע מה, מחילה, חטאתי במשהו. שנייה אחת. אני הקראתי לכם גרמה גרם ממה שקורה היום בחוץ.
ממה שמדברים בחוץ. יש שלט בארצות הברית בגדול. תפסיקו להוליד. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. הם הביאו את הראיות למה תפסיקו להוליד, הם הביאו הסברים למה מספיק להביא ילדים, אנחנו רוצים שתהנו מהחיים ולא תטענו בגלל הילדים שהבאתם. הבאנו גם איפשהו הוכחות שילדים זה מטרד. עכשיו שנייה אני שואל שאלה. האם אתם קודם כל מסכימים איתי שילדים זה הוצאה גדולה? בוא רבותיי, עזבו שלך עם באמונה שהכל מת השם, שנייה. בשטחי, בשטח. ילדים זה הוצאה? כן. ילדים זה מטרד? ילדים זה דאגה? ילדים זה חוסר שינה? כאילו כל מה שהם אומרים בסך הכל הכללי... קהל קדוש, אני שמח שאתם שמחים בשיעור הזה. או, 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 או. רגע, רגע, יורם. יורם, אהוב שלי, אחרי שכולכם פה, אחרי שכולכם פה הסכמתם, אני רק רוצה תשובה חילונית. לא תורנית, בבקשה. למה אני רוצה להיות אבא, אם מקודם אני הוכחתי שלהיות אבא זה מטרד וזה חוסר זוגיות וחוסר זה ו... כי מה? אבל דור המשך, מי אמר שאני צריך דור המשך? כמה אנשים יש להם אושר בדור הזה מהילדים? אני שומע את השיחות שיש מההורים. איך ההורים בוכים על מה הילדים עושים להם? ואיך ההורים הורסים, איך הילדים הורסים להורים את החיים? גמרו להם את השמחת חיים. אוקיי. זה בשביל להטיב איתם, אתה רוצה ממש לחבק אותו, שנגיד, כמו שאמרת, לילדה בת שלוש, היא רוצה בובה. ברור, אם הבן שלי יגיד שהוא רוצה בגיל שלוש בובה, אני שם אותו בארון עם מנעול. אם הבן שלי בגיל שלוש יגיד לו, מה אתה רוצה, מה אתה להגיד לי, אבא, בובה, עגלה ובקבוק, שם אותו בארון עם מנעול שאין לו מפתח, ומה הגרד? שלא ישבור לי את הארון. אני אגיד לך, אבל אני בן 19, אוטוטו 20, אני אשתי עם הבובה שלי, כי אני מתפעל לאישה, כאילו, אני... תרשה עם הבובה שלך, איזה מדור גדול, איזה מדור גדול, איזה מדור גדול. אני אומר לך, אתה רוצה שיצלם? אני אצלם לך. אותו כתבוצציה של יורם, אפשר היא עזר כנגדך. כי היא לא נגדך, אז הילדים איתך. אמת. קהל קדוש, אחרי שככה התפלפלנו ושיתפתי אתכם בשיעור, אנחנו נתקדם לשיעור המיוחד שלנו בעזרת השם, בחצי השני של השיעור הזה. אומר קו הישר, על הגמרא, בסנהדרין, צדיק תת בית, אומר קו הישר, אמר רבי עקיבא, תקשיבו ותקשיבו טוב מה כותב רבי, סליחה, רש לקיש. אמר רש לקיש. אני רק מבקש מכם, אחרי שככה היה לנו נחמד והתפלפלנו ועפנו פה, בואו תקשיבו קצת, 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 קצת. למה אנחנו רוצים ילדים באמת? זה לא במודע שלנו. זה בתת מודע שלנו. אבל תכף תבינו למה באמת הקדוש ברוך הוא טבע בנו להביא ילדים. אמר יש לקיש, כל המלמד את בן חברו תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשהו, שנאמר ואת הנפש אשר עשו בחרן. רבי אליעזר אומר, כאילו עשהן, לדברי תורה שנאמר, ושמרתם את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם. רבא אמר, כאילו עשה לעצמו שנאמר, ועשיתם אותם, אל תקריא אותם, אלא אתם. הקודש קודשים הקו ישר כותב, למה אני רוצה להיות אבא? למה את אחותי היקרה שם יושבת רוצה להיות אמא? למה? אומר בגלל סיבה אחת. הגמרא בקידושין למד א' כותבת, גדול למכבד אביו ואמו במותם יותר מאשר בחייהם. הכבוד לאבא ואמא בחיים הוא כבוד ענק וגדול. אבל יש כבוד יותר חשוב לאבא ואמא. זה כבוד של אבא ואמא אחרי שנפטרים מן העולם. הכבוד להורים הכי גדול זה כבוד להורים אחרי שנפטרים מכאן.
למה? כי שם מתחיל הרגע שבו אתה צריך להשלים לאבא שלך ולאמא שלך את מה שהם היו חסרים. בגלל זה הורים רוצים להיות הורים ולהביא ילדים. כי אבא בחיים לא רוצה עזרה מהילד שלו. הוא כן רוצה עזרה ממנו אחרי שהוא נפטר. אני רוצה להגיד לכם משהו. אמרתי את זה גם אתמול. היה לי אדם שמאוד מאוד אהבתי בחיים שלי. הוא לא התאמן כבר כמה שנים. אהבתי אותו אהבת נפש גדולה. מגיל קטן. זכיתי שהוא היה קרוב אליי מאוד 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 בשנים האחרונות שלו. הוא בצעירותו היה פורט דולרים בשוק, פעם לא היה צ'נג'ים. היו עומדים פורטים דולרים. ספסל. והוא גם היה מתעסק בהלוואות בריבית, לצערי. והוא היה בעל ממון רב. נכסים בנתניה, חדרה, אולגה, עוד מקומות. האיש הזה היה שוחט כבשים ופרות אצלו בגינה פעמיים בשבוע. זה רמת העשירות שהייתה לו. כספות בבית, זהב, מה שאתם רוצים. אבל כמו שאומרת הגמרא, המלווה בריבית, נכסיו מתמוטטים, רואה את קבורת בניו בחייו. ואינו רואה פני שכינה, ואינו זוכה לקום בתחילת המתים, וכמוהו גם כעתה זה וזה וזה, זה לא השיעור שלו. אני רוצה להגיד לכם שהתורה הזאת קיימה לה והיה לו לב זהב. הוא בחיים קבר את הבת שלו. אני לפני 22 נכנסתי אליו לבית והוא ישב עם חולצה קרועה על הספה. באתי לשאול מה שלמה, אמר לי, מה קרה? אומר לי, אני התחלתי שיבה על הבת שלי. הבן אדם בסוף ימיו גמר את החיים בצורה מאוד ענייה. הוא היה מתקשר לילדים שלו לבקש כסף לעשות שבת. כשהייתי פוגש אותו, אז יום אחד הוא אמר לי, מאוד אהב אותי, מאוד אהב אותי. יום אחד הוא אמר לי, אני אגיד לך משהו. אמרתי לו, מה? הוא אומר, הדין, דבר אחד אני לא מאחל לאף אחד. הוא אומר, שלבקש עזרה מילד. הוא אומר, את זה אני לא מאחל לאף אחד. לבקש עזרה מהילד, אני לא מאחל לאף אחד. אז אני... שאלתי אותו, מה? הוא אומר, כל החיים נתתי. אבא תמיד רוצה רק לתת, לקנות, לעשות. אבא רוצה להשלים, אבא רוצה שיהיה לך, שלבן יהיה פחות דאגו. הוא אומר, כל החיים עשיתי של הילדים שלי יהיה. אבל להגיע למצב שאני צריך עזרה לתרופות 300 שקל, לבקש מהילד שלי, אני לא מאחל לאף אבא שזה יקרה לי. זה... כשאתה שומע את זה, זה מאוד קשה, סגי. וזה בדיוק כשאתה לומד תורה בשנים מאוחרות יותר, אתה מבין? מה הגמרא אמרה? הגמרא אומרת במפורש. אבא, לא צריך את העזרה של הילדים שלו בחיים. הוא לא צריך את זה, הוא לא רוצה את זה. אוי ואבוי, הוא יגיע לזה. מה הוא צריך את העזרה? אחרי שהוא נפטר. אומר, ולכן זה כל ההתאבות של ההורים. למה הם רוצים ילדים? רק מסיבה אחת, כדי שמה שהם חסרים, שמה שהם לא הצליחו, הילדים שלהם ישלימו ויצילו אותם אחרי המיטה. ההורים לא צריכים עזרה מהילדים עכשיו. אני אצטרך אותך שאני אפטר מכאן. עכשיו תעזור לי. לכן אומר קו הישר, הורים מתאבים להיות הורים. לכן הם מאוד רוצים להיות הורים. כדי שאת המינוסים שלי, הילד שלי ישלים לי. קריית ים. זה היה רק החלק השלישי של השיעור.
העיקרי זה החלק הרביעי של השיעור. אחרי שביחד הבנו למה הורים רוצים באמת ילדים, למרות שזה קשה וזה מטרד וזה הוצאה. אומרת הגמרא, לווה רשע ולא ישלם. לקחת כסף ממישהו ולא החזרת, אתה רשע. למה לקחת אם אתה יודע שאתה לא יכול להחזיר? לקחת, מנת להחזיר, למה לא החזרת? אומר שהורים מביאים ילדים לעולם, הם נותנים להם את החיים, קונים להם, עושים להם. לא על מנת שהוא יחזיר לו בחייו, אלא על מנת שהוא יחזיר לו אחרי מותו. ואם הוא לא מחזיר לו אחרי מותו, הוא רשע. כי לשם כך הביא אותו אביו לעולם. שתטיב איתי, אחרי שאני אפטר מכאן. כל הנפש של העם שלנו בעיקר, תראו, אנשי דת ואמונה. הם יותר רוצים ילדים מאנשים שלא מאמינים. מוסלמים, מאמינים אדוקים, יש להם 20 ילדים. אפילו קתולים, נוצרים, יש להם 12 ילדים. שלא נדבר על העם היהודי כמובן. מרבים ילדים, 18, יש 20 ילדים במשפחה. למה? כי מה שיכול לעשות תיקון ילד לעולם לאבא שלו, אבא שלו לעולם לא יכול לעשות לעצמו. כי אין אדם בעולם הזה מושלם. אלא יש אדם שמשלימים לו את מה שהיה חסר. ומי הם? הילדים שלו, המכרים שלו. לכן אבא רוצה להיות אבא. גבר רוצה להיות אבא, למה? כי בתת מודע שלו, בנפש היהודית שלו, באמונה הפנימית שלו, בהבנה שלו, יש אחד שיכול להשלים את מה שחסר לי ולתקן אותי. זה הבן שלי, זה הילד שלי, זה אותה ילדה שהבאתי. איפה שהייתי חסר, היא תשלים לי. זה כל הרצון, שתדעו. בנפש שלנו להיות הורים. זה סוד בקבלה גדול מאוד. למה אנחנו רוצים לה... תבינו, קריית ים, אם הייתי אומר לך עכשיו, קום כל בוקר בשעה 6, תקלח מישהו, קח אותו לבית ספר, תאכיל אותו, לך תעבוד בשבילו, תלביש אותו, תאכיל אותו, תקלח אותו, תלך איתו לקופת חולים ולבית חולים שהוא צריך, ואם כואב לו, כואב לך פי 100. ואתה תשאל אותי, מה המשכורת? נכון? לא, זה לא הבן שלך. כל אחד אחר. מה תגיד לי? כמה מקבלים? מה זה כמה מקבלים? חינם. מה זה חינם? אתה תעשה את זה? לא. אבל זה הבן שלך? כל מה שתיארתי עכשיו זה גרם מה שאתה עושה. אתה עושה הרבה יותר. ולא רק בחינם. אתה משלם על זה כסף. אז למה? כי אומר הזוהר הקדוש, כי הורים רוצים להיות הורים מהתאבות אחת בנפש, שיש בנפשם רצון אחד. ומהו רצון בנפש שיש בהם? הוא שילדיהם, ההמשך שלהם, יביאו אותם על תיקונם. שהילד שלי יתקן אותי, אני לא מושלם. יש דברים שאני חסר בהם. מי ישתים לי? הבן שלי. יש דברים שאני חטאתי בהם. דברים מסוימים שקשורים, מי תשתים לי? הבת שלי. ולכן אני כל כך רוצה להביא, לכן אני מוכן להשקיע בהם. ההשקעה הכי גדולה של אדם בעולם, אומר הברטנורה, ההשקעה הכי גדולה של היהודי בעולם, זה הילדים שלו. הוא הכי משקיע בהם. הוא אומר, במה אנשים משקיעים בחיים? באיזה עסק טוב שמניב פירות? יש לך השקעה יותר גדולה מזה, הילדים, למה? תשקיע במה שמניב פירות. למה אתה משקיע בהם? הוא אומר, כי הם הפירות הכי חשובים. הם יכולים לעשות תיקונים בעולם שאני לא יכול לעשות. לכן אתה רוצה להיות אבא. לכן אומרת הגמרא, אמר ריש לקיש, אומר, כל המלמד את בן חברו תורה, מעלה עליו הכתוב, כאילו עשהו. אם אתה מלמד את הבן של חבר שלך תורה, אז מה, תראה, כל המלמד בן חברו תורה. יש לי חבר, אני מלמד את הבן שלו תורה. מה זה אומר שהבן שלו יודע את מה שעכשיו למד אותו, שהוא לא יודע? לא יודע. בן ידע, בן ידע מעט, בן ידע הרבה, בן קצת, בן לא ידע בכלל, לימדתי אותו. ברגע שלימדתי אותו, מה גרמתי לו עכשיו שלימדתי אותו תורה? מה לימדתי אותו? מה גרמתי לו? להיות יותר קרוב לקדוש ברוך הוא, לקיים יותר את ציווי השם, להיות יותר שלם ממי שאמר והיה עולם, להגיע יותר בשלמות אחרי 120, להיות יותר עושה מצוות, מקיים תורה ומעשים טובים. אם לימדתי את הבן של חברי תורה, לא כתוב מלמד חברו תורה. כל מלמד בן חברו התורה. כשאני מלמד את הבן של חבר שלי תורה, מה אני עושה? למי עושה נחת? לחבר שלי. כי אחרי שחבר שלי ילך, מי יהנה מזה הכי הרבה שלימדתי את הבן שלך תורה?
אתה! כל ה... ראית את הגלגול של השיעור, איך הלכנו? כל המלמד בן חברו תורה, שאני עכשיו מלמד בן של מישהו פה תורה, הוא צריך לבוא להגיד לי אלף פעם תודה. ואחרי 120, הוא כבר לא יגיד לי תודה, הוא כבר מחבק אותי 24/7. למה? כי בזכות השיעור תורה שלי, אני מציל את הבן שלו מחטא. ואם הבן שלו לא יחתם, אלא יעשה קדושה, תארה, מצוות, את מי הוא מגדיל? את אבא שלו. שאדם עכשיו עושה שיעור לעילוי נשמת. למה הוא עושה שיעור לנשמת? כי שיעור מגדיל את הנשמה. אבל אם עכשיו הוא יעשה חטא, הוא מקדיש אותו לעילוי נשמת? אם עכשיו הולך להצטרם כדורגל, הוא אומר, הרי אני הולך למשחק של ביתו של המכבי חיפה לעילוי נשמת אבא שלי. טמבל, נכון? לא יעשה דבר כזה. הרי אני מניע את המסעית בשבת והולך לעשות הובלה עכשיו לשם שמיים, והרי אני מדיק את המנוע ומתדלק בשבת, אילו נשמעתי אמא שלי עליה שלום, אתה צריך כדורים, אשפוז, שער מנה שלא יעזור לך, תעבוד. כל עבירה ועבירה שאתה עושה, אתה מוריד נשמת תורך. וכל מצווה ומצווה שאתה עושה, אתה מעלה נשמת הוריך. לכן ההורים כל כך רוצים ילדים, שזה הסיכוי האחרון שלהם. שיהיה מישהו שיתקן להם את מה שהם עשו פשעים בחיים. זהו. זה אומר, זה אומרים כל הספרים. כל ההתאבות שלנו להביא ילדים, להשקיע בהם, להיות מוטרדים, הכל כדי שהם יתקנו אותנו אחרי 120. שהבן יום אחד יבוא יגיד, איך אומר קו השאר? אבא שלי לא הניח תפילין בחיים. איך אני אעזור לו? איך אני אעזור לאבא שלי? אבא שלי, אתה לא יכול להניח תפילין. אני אקנה לו עכשיו 100 תפילין, הוא לא יניח. לך תקנה, תביא לי איזה אלה שיניח. כל פעם שקנית, עכשיו קנית למי שיניח, כל פעם שהוא מניח לנשמת אבא שלך, זה כאילו אבא שלך עכשיו יניח. זה כאילו אבא שלך יניח. כי למי עשית את זה? לאילו נשמת אבא שלך. עכשיו אתה עושה שיעור תורה על הנחת תפילין. כי אבא שלך היה חסר בתפילין. אז בשיעור הזה קיבלו על עצמם 5 אנשים להניח תפילין. אומר הזוהר, אומר קו הישר, בחייו מה שלא ישיג יכול להשיג פי כמה במותו. בזכות מה? בזכות שיש עיר בן בעולם שמקיים את התורה. הוא לא הניח תפילין בחייו. עכשיו היה שיעור תורה לעילוי נשמתו. ובזכות שהיה שיעור תורה לעילוי נשמתו, 5 לקחו תפילין. נחשב שאבא בחייו הניח 5 ולא הניח בכלל. למה? כי הבן בא ועכשיו השלים לו את מה שהיה חסר לו. לכן הבן, האבא רוצה להביא ילדים. לכן מי יותר עושה מצוות ממי כביכול בעולם? הבן מהאישה, הגבר מהאישה, כי גבר חייב את תלמוד תורה, אישה לא, ויש מצוות שעליו קיימים ועליה לא. לכן אומרים שיהיה לך בן זכר. למה בן זכר? לא כי בנים יותר טובים מבנות. בנות... זה לא פחות טובות מבנים, זה, בנות זה מתנה גדולה למי שלא לא יודע. בבת זה שתבח שאתה מגדל אותה לתארה וקדושה יש לך נחת. אבל למה בחים? שתזכה לבן זכר. למה? הגמרא אומרת, בת יותר טובה מבן ראשון. בת יותר טובה מבן ראשון. למה? בן ראשון זה... מחלוקות. גם בירושה, הוא לוקח 2 חלקים, כל היתר לוקחים חלק. אבל כשיש בת ראשונה, אז היא הבכורה, אז כל היתר מקבלים בשווה בשווה. בן ראשון זה קצת יותר עין הרע, למה זה וזה וזה ואתה ו... לא משנה, זה עכשיו קצת שיעור קבלי יותר. אבל למה מבחים את הילדים, את ההורים ישר? שתזכו בחופה, בחופה מה אומרים להם? שתזכה בוא 9 חודשים להיות בידיים מלאות עם בן זכר או שלא, אומר, אומר, למה בן זכר? למה בן זכר? למה בן זכר? כי בן יכול לעשות הרבה יותר מצוות. הוא עושה קדיש אחרי 120, בת לא יכול לעשות קדישים. לכן הורים כל כך רוצים להביא ילדים. כשאתה שואל את עצמך אחרי השיעור הזה, למה אני צריך להביא ילדים לעולם? למה אני צריך להביא? כדי שתבוא על תיקונך. ובטח שילדים זה שמחה. במיוחד מי שיש לו שמחה מהילדים. במיוחד מי שיש לו נחת מהילדים שלו. במיוחד מי שיש לו כיף מהילדים שלו. אבל נכון, יש גם כאלה שסובלים מהילדים. נכון. אז למה אנחנו כל כך רוצים? למה? כי הם היחידים שמתקנים אותנו. קהל קדוש, אחרי כל החלקים האלה ובחלק האחרון של השיעור, אני מבקש לך רק דבר אחד, קירת ים. אל תהיו כפוי טובה למי שאהב אתכם.
והוא כבר לא כאן. אל תהיו כפוי טובה למי שעשה אתכם טובה והוא כבר לא כאן. אל תהיו כפוי טובה. יש לכם סבתא שעשתה למענכם? תעשו למענה במה שהייתה חסרה תשלימו לה. כמה שיעורים עשיתי לנוש מהסבתא שלי? על שבת. היא לא שמרה. למה עשיתי על שבת? כי אולי מישהו קיבל לעצמו שבת בשיעור. אולי מישהו קיבל לעצמו עכשיו. כמה אנשים קיבלו שבת? הסבתא שלי שלא שמרה שבת, עכשיו היא שומרת 6-7 שבתות. למה? עשיתי שיעור לנשמע סבתא שלי על נושא, על תוכן שנקרא נושא שבת. סבא שלי זכיתי בשנים האחרונות להניח לו תפילין. אבל לא כל החיים מניח. אז שאני נותן, עכשיו הייתי בחוץ לארץ, מישהו ביקש ממני את התפילין שלי. אמרתי לו כך. אני תמיד שאני, זה כך, אני פעם בכמה חודשים נותן מישהו מבקש ממני וכך. ואני אומר בלב שלי שזה יהיה לי נשמעת הסבא סבא שלי. לא יניח כל החיים תפילין. עכשיו, יהיה מי שיניח, אז כאילו סבא שלי מניח. כמה אנחנו צריכים... יש לי בחור בעל השיעורים שלי, אמר לי לפני כמה שנים. אמר לי שאימא שלו, לא משנה, מי שיצא במשפחה בא... הוא עלה באש. הבאתי לו את הגמרא, בחלום שזה. אז אמרתי לו, מה, תגיד לי את האמת, מה היה אחד משבע אבונות, שאם אדם בא בחלום, בוער, הוא אומר שהוא נשרף, או רואים אותו נשרף, מת. שבא בחלום שרוף, הוא אומר שהוא נשרף, או רואים אותו נשרף, או אומר ששורפים אותו, אז יש לזה שבע עבירות שהוא עשה בחיים שלו, או כולם, או חלק מהם. אז הוא אומר לי, כן, כן, הרב. אני מודה, היא הייתה בעלת לשון הרע גמור. היא אבל לדבר על כולם. אבל לשון הרע כל היום. אמרתי לו, בוא נעשה שיעור לשון הרע. עשינו את זה לפני שנתיים. ממש אחרי הסגרים וזה. עשינו שיעור תורה, לנו שמצבת, לאימא שלו, לא משנה מי הייתה, לשון הרע. איזה שיעור היה בן פורת יוסף, כמה אנשים באו אליי, אמרו לי, שתדע לך הרב. אני אחרי השיעור הזה בא להגיד משהו ואני סותם את הפה אחרי השיעור הזה. אבל הוא בא אליי. אומר לי, רב, אני חייב להגיד לך איזה חלום חלמתי. מה, ראיתי את זאתי, באה לי בחלום עם פה מלא במים. מה זה פה מלא במים? מה זה מים? תורה. מים זה תורה. מה כתוב? תורת חסד! על השונה. מי יכול לתקן את המינוסים של הסבא, סבתא, של החברים שאהבנו? מי יכול לתקן? אנחנו. אתה יודע מה היה חסר החבר שלך? תקן לו, הוא לא פה? תקן לו. הוא כבר לא יכול לתקן, במתים חופשי, אומר דוד המלך. הוא כבר לא יכול לקיים תורה עכשיו, הוא כבר במתים חופשי. הוא גם עכשיו אם הוא רוצה, והוא רוצה מאוד. הוא לא יכול. מי יכול? אתה. אבל זה יכול להעביר אותו מגן עדן, אותה מגיהנום לגן עדן? מגיהנום לגן עדן. רשב"י כותב במפורש. כל המקבל על עצמו למען חברו, רמב"ם מפורש אומר, שאם לא קיבל אדם למען חברו, בגדר רשע וארור. אתה יש לך עכשיו סכום לעשות בשביל להציל חבר, אחרי 120, לתקן לו את מה שהוא היה חסר, להשלים לו את מה שהוא היה חסר. אפילו אתה יכול להגדיל לו את מה שהיה טוב בו. ולא עשית, אתה בגדר ארור. בואי נע, אמא שלי אתמול הייתה עם הבן, עם הבת שלי. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותי. בעוד 3 חודשים להיות סבא. אמא שלי אתמול, הלוואי על כולכם, אמא שלי אתמול הייתה עם הבת שלי, כל דבר שהיא ראתה רצתה לקנות לה. זה עליי, זה עליי, זה עליי. אמא שלי לא יכולה לנשום בלי הילדה הזאת, זה גם השם שלה, נכדה ראשונה שלה. לא יכולה לנשום בלי הילדה הזאת. כל דבר רוצה לתת לה. מחר אמא שלי אחרי 120 שלה. ואמא שלי, לא רק שהיא אמא טובה, יותר מאמא טובה, אמא שלי היא סבתא מושלמת. הנה, ידע זה הנכד שלה פה. אין כמו אמא שלי בעולם. סבתא מושלמת. סבתא שהכל בכל מכל כל, כל בהכל מהכל בכל, 1,000 פעמים בכל מכל כל, הכל בהכל. אין דבר כזה בעולם. שלמות, סבתא שלי הייתה טובה מאוד. חשבתי שזה הדבר הכי טוב בעולם שראיתי בתור סבתא. אמא שלי, ואת עלית על כולנה.
הלכה איתה לשילב, רק לראות את הדברים, לראות איתה. מה אני קונה לך? פעם אמא שלי שברה לארבע, ארבע עגלות שברה לה אמא שלי. אמא שלי כדי להרדים אותי, אמרה לי, אתה עלית לי, אתה חייב לי ארבע עגלות אתה, שתדע, אמרה לי. אמרה לי, להרדים אותך זה היה סיוט. אין, אני אומר, אני ככה, אני, הלכו, עגלות נשברו כבר, לא היה, ברגים, עפו. אומרת, נכנסתי לשלב, אתמול ראיתי נדנדה, מכשיר אוטומטי, מתנדנד לבד. אם כן, בחשמל, יורם, לא צריך תמץ. אמא שלי מוכנה לתת הכל, הכל הנכדה שלה, לבת שלי. אמא שלי אחרי 120. אני, הבת שלי, מהכרת הטוב, צריכה לחשוב, מה הסבתא הייתה חסרה מול הקדוש ברוך הוא? אני צריכה, מהכרת הטוב לסבתא שמאוד אהבה אותי ועשתה לי, אני צריכה להשלים לה. אני משלימה לה איך? מלמד את חברה, לעשות משהו, תשובת המשקל. סתם דוגמה חס ושלום, סתם דוגמה חס ושלום. אמא שלי לא שמרה שבת, אז ברגע שהבת שלי תבוא, תגיד, את יכולה לקבל עצמך לנשמת אמא שלי, לנשמת סבתא, אחרי 120, לנשמת סבתא שלי, שמירת שבת. זה הכבל, תביא רבנית, שתעשה שיעור תורה לנשים, על שמירת שבת. תביא רב שיעשה שיעור תורה. בשביל זה הביאו אותנו ההורים שלנו. בשביל זה אנחנו מביאים ילדים, והם יביאו ילדים. שמה שהחסרנו, הם ישלימו לנו. בשביל זה הורים מתאבים להביא ילדים. בשביל זה אבא מוכן להיות במטרד כל החיים. תראה בן אדם בשביל לבנות בית, עובד, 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 בשביל מה? בשביל ללכת לנוח. עכשיו מה? אומר לילדים שלו, אתם רוצים גם בריכה בבית? אז אני צריך לעבוד יותר קשה. זה עוד 300,000 בריכה עם פסיפסים וכל האחרתה. עכשיו אומר מה? לילדים יהיה שמחה מזה, אני אעבוד יותר קשה. בשביל מה עובד כל החיים? בשביל יום אחד לשבת, בגינה, קפה, בריכה. הילד אומר לו, אבא, איזה כיף, גן עדן. אבא מבסוט. בשביל מה הוא עושה את זה? שלא נחה בבית. שלא בית. נכון? אומרת התורה, ככה גם אנחנו. למה אנחנו מביאים ילדים ומוכנים להתאמץ, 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 להתאמץ? שיום אחד הם יתנו לנו לנוח בבית. איזה בית? הבית האחרון של כל אחד ואחד מאיתנו. בית הקברות. בית החיים, שמה. תודה רבה, צדיק שלי, תודה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יורם, אני כל כך... יורם. יורם, המשיח פה. יורם, המשיח פה. יורם, המשיח פה. בדוק ומנוסה. רק עד שיבוא משיח, לאלה שמונעים לידות, או משחיתים זרע על בטלה, או לוקחים כדורים למניעת לידה בלי היתר של רב, או שקונים, כן, או עושים כל מיני תרגילים ועוצרים לילודה, הם שיבוא משיח, הם הראשונים שהשם ישרוף אותם. אתה יודע למה? כי יש מצווה ראשונה בתרי"ג מצוות בספר החינוך. מצווה ראשונה, אתה יודע מה היא? פרו ורבו ומלאו את הארץ. מה המצווה האחרונה? כתיבת ספר תורה. אומר הקדוש ברוך הוא, זה השיעור שלנו. למה אני רוצה להביא ילדים לעולם? כי זו ההתחלה, שמה יהיה בסוף? יקיימו למעני את התורה. זה למה אבא רוצה להביא ילדים. פרו ורבו ומלאו את הארץ, מצווה ראשונה בתרי"ג מצוות, בספר החינוך. מצווה אחרונה זה כתיבת ספר תורה. למה? כי אני רוצה שאחרי שהבאתי אותך בסוף שלי, בתחנה האחרונה שלי, תכתוב לי ספר תורה. אל תכתוב לי ספר תורה. תקיים לי את התורה. מה זה שווה שאתה מכניס ספר תורה לבית כנסת ב-250,000 שקל ואתה מלווה בריבית? מה זה שווה? מה זה שווה שאתה עושה ספר תורה לעילוי נשמת אבא, אמא, סבתא, סבא ואחות של החתולה? ואתה מחזיק פה בית בקריית קריית ים עם בטים של הימורים. מה זה שווה? מה זה שווה? כל התורה שלך דם. כל התורה הזאת, ההורים שלך נשרפים מהתורה הזאת. כל מי שמכניס ספר תורה ועושה הכנסת ספר תורה מכספים שבהם ילדים התאבדו, נהרגו, השתגעו, נחנקו למוות מהלחץ, מהשיגעון של ההימורים והסמים והלוואות, כל הספר תורה הזה הוא לא לעילוי נשמת ההורים, הוא להורדת ההורים,
זה ספר תורה מלא בדם, תזכרו את זה. אני צועק בשיעורים שלי, אל תכניס ספר תורה לילוי נשמת. תעשה שיעורים בסכום הזה לילוי נשמת. כמה עולה ספר תורה? 250 כל הסימפוזיון הזה וכל מה שאתה עושה? בתי כנסיות מלאים. יש לי 4 אנשים ספר תורה, אומרים לי, אין לי איפה להכניס ספר תורה. יש לך מקום שאתה רוצה להכניס לו ספר תורה? מלא ספרי תורה. הקדוש ברוך הוא לא צריך מלא ספרים. הקדוש ברוך הוא רוצה שנקיים את הספר שלו. כותב ספר תורה, יפה, פרנסה יפה לסופר סתם. פרנסה יפה לבעל האירועים ובעל האולם. אבל מה שווה ספר תורה? ושם הרוקדים בהכנסת ספר תורה. הרומים והרומות. נוגעים ונוגעות, נשואים נשואות. מה זה שווה? שאת הכסף לספר תורה הבאת מרנטות. ממכירת סמים. מרווחים של הימורים. שאחרים לא חיים בגללך. ואתה עושה לעילוי נשמת ההורים שלך? זה ספר תורה הכי גאול בדם, מגואל כולו בדם. זה ספר תורה? זה בדיוק כמו להיות אוהד ביתר, ושסכנין מביאים גול, הוא אומר יש. אותו דבר. אתה אוהד ביתר עם צף של ביתר, יושב ביציע המזרחי של הפמיליה, סכנין מביאים גול ואתה אומר יש. אללה, תגיד אתה דפוק? זה אותו דבר, מכניס ספר תורה, עושה אירוע במיליון, ועושה ספר תורה משובח, אבל הכסף מהספר תורה הזה גמרת בני אדם, הרגת אנשים, מה זה כל התורה? ואהבת לך כמוך, אל תעשה לחברך מה ששנו עליך. ספר תורה הזה כולו ניתן שנלמד רחמים, חמלה אחד על השני, מה זה שווה? אז יבוא המשיח, וכמו שאמר יורם, המשיח כאן. אבל זה שמשיח כאן, זה לא שמחה להרבה אנשים. זה שמחה למעט מאוד אנשים. אם איך שמתנהגים כאן, מעט מאוד ישמחו בביאתו וקיומו והגעתו של משיח לכאן. תאמינו לי. מי שרוצה אחרי השיעור הזה לקחת את השיעור הזה באמת כשיעור תלמודי, שיעור ערכי, שיעור מוסרי, שיעור עם תובנות, שיעור עם השלכות, עם, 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 עם מושכלות. זה לא עוד שיעור, זה שיעור שהבאנו את זה חלקים חלקים כדי לסדר פה רגע את הפאזל הזה של, אז באמת, אתה צודק, למה להביא ילדים? אז למה? בשביל דבר אחד, שהם ישלימו את החסר שלנו. אז עכשיו אתם שיושבים כאן בתור ילדים להורים, תחשבו עליהם. תחשבו איך אני מטיב איתם. שכל פעולה שאני עושה רע, אני עושה להורים שלי רע. כל פעולה טובה שאני עושה, אני עושה להורים שלי טובה. 3 מרוויחים, אומרת הגמרא, מלחזור לקדוש ברוך הוא בתשובה. המחזיר, החוזר, וכל סביבתו. אני מרוויח שהחזרתי אותו, הוא מרוויח והסביבה שלו, והקדוש ברוך הוא מרוויח, שיש לו נחת מאוד ילד שלו. אתם יודעים, לסיום השיעור הזה, אתמול יורם שלחו לי חפלה באיזה בית של אחד העשירים בישראל. בחפלה הזאת ישבו יהודים וגויים, בחפלה הזאת ישבו זמרים וזמרות, נגנים ומנגנות, נגניות במשהו מטורף, סעודת מלך. ואני אומר, אני מכיר את האנשים האלה, שזה להזמין שיעור תורה, לשלם סכום של כסף לשיעור תורה, מרימים גבה, מה 2500? מה כמה? לא יודע כמה. מה זה גניבה לאור יום. אבל תראה, 2,500 לצורך העניין, 2,000, 1,500, לא משנה כרגע מה הסכום. שיהיה, לא משנה, שיהיה 5,000, בסדר? קח את הסכום הזה לעומת מה שהוא עשה אתמול בבית. כמה כל האוכל עלה לו ל-200 איש? בוא נניח, אני לא מגזים. אני לא מגזים, רק האוכל שם, אני לא מגזים, ואני לא מגזים, ואני שוב אומר, 200 איש, ואני לא מגזים, זה 400 שקל לראש, זה 80,000 שקל.
נגנים, נגנות, זמרים, זמרות, טה-טה-טה. תעשה עוד כמה עשרות אלפים. בסדר? כולם אכלו שם בלי ברכה? רובם. בלי ברכה? רובם. בלי ברכה? אז כל מי שאכל שם בלי ברכה, גנב. את הקדוש ברוך הוא. כל הזמר שהיה שם, בלחיצת ידיים, גבר לוחץ אישה יד, ועוד גבר לאישה, נשואים, נשואות, אנשים, נשים, לוחצים ידיים אחד לשני, כמה נידות וקרטות אתמול היה על הראש של אותו עשיר? היה? היה. רגע, רגע. כמה כסף עלה לו, שתבח שמו לעד, כל השתייה שהייתה שם, ושתייה, בקבוקים, כל בקבוק, בקבוק. עוד ועוד, תוסיף, הלכו שם אתמול, בערב אחד, מאות אלפי שקלים. מאות אלפי שקלים. מישהו שם נהיה בן אדם יותר טוב? לא. מישהו שם למד כיבוד הורים להלכה, או נהיה אדם מוסרי יותר מאתמול? לא. מישהו אתמול שם נהיה יותר טוב לאשתו כמוך? לא. מישהו אתמול שם למד מה זה ואהבת לך כמוך אתמול? לא. מישהו שם למד על מידת הצניעות והקדושה של ישראל? לא. זאת אומרת, מה שהיה שם אתמול, זה אדם אחד, עשיר, מוציא מאות אלפים, מאכיל בשולחן שלו, יהודים וגויים, כופרים ומאמינים, חלקם מברכים, חלקם לא, מפנק אותם, מקבל כבוד אלוהי, ולא רק שהוא לא הרוויח מזה כלום, הוא הפסיד המון המון, עם הרבה חטאים, הרבה אבונות, והרבה הרבה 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 שהוא ישלם עליהם 120, אם לא בעולם הזה. לעומת 2,500 שקל. שב-2,500 שקל אין פה עבירה אחת שהייתה פה, אין פה חטא אחד שהיה פה. כולנו למדנו שיעור תורה של שעה, בין התחזקנו בין לא, שעה שלמה לא דיברנו לשון הרע. שעה שלמה לא חטאנו בלשוננו ובעינינו ואיבדנו בדברים אסורים. שעה שלמה היינו במקום ששייך לאלוקים. שעה שלמה שהרווחנו להיות בבית השם. שעה שלמה בחיים האלה, הקצרים, שנגמרים מהר טיק טק, הרווחנו לדבר את שפת הקודש, לשמוע דברי תורה, לקרוא גמרא בסנהדרין, לקרוא חפץ חיים, ללמוד סודות מקו הישר, ללמוד דברים מגמרא בקידושין, ללמוד עוד ועוד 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 ולהתחזק. עד שיושבים פה אנשים ומתחזקים ומבינים, והולכים הביתה וחושבים, ואומרים לעצמם, ומדברים עם עצמם, ויראו אנשים את השיעור הזה בבית. תראה כמה הרווחנו. דיברנו שפת קודש, שמענו קודש, היינו בקודש. יצאנו מפה בטוח יותר, לא פחות קדושים מה שבאנו, אלא אפילו הרבה יותר קדושים מה שנכנסנו. על זה לא רוצים להשקיע. זה בדור שלנו שחוכמת סופרים תשרח, תלמידי חכמים מתמעטים, אין כבוד לתורה ולבני תורה ואין ערך. אז זה גניבה, זה יקר, זה נעמה. זה מיותר. אבל 400 אלף על סעודה שולחים לשירותים אחר כך. על לשמוע זמר שר לך בכמה שפות, הא, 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 הולך עם נשואות. ולהגיד שהוא צדיק יסוד עולם וגם לתת לו תפיחה על השכם. זה מה שמעריצים פה. הרי מי היום מלך במדינה הזאת, צגי אהוב שלי? שירלי, אחותי יקרה, מי היום מלך פה? מלך למי קוראים? למי שמזריק 6 מיליון אנשים, מחסן אותם ברעל. זה מלך. מי המלך פה? מי שקבור כבר 30 שנה, הוציאו עכשיו שיר מהקבר שלו, עם בינה מלאכותית. מי המלך פה? מי המלך פה? אנשים שמואשמים. אני חס שלום, לא מדבר חס שלום על אף אחד חס שלום, לא על זמרים של היום. מדבר עליה, על, כן, מי שאמרתם. מלך, הבן אדם שהיה מואשם או חשוד באונס והטרדה וסמים ומה לא, וערכית והלך עם נשואות וזנות, וזה מלך. למי אנשים קוראים בהופעות היום? מלך. למי שפה עושה מה שהוא רוצה, חייך שבא לו. מי היום מלך? מי שאוכל אוכל לא כשר, בשבת, מחלל שבת, זה הפך להיות מלך. אפילו רבנים מגדירים אותם מלך. אפילו רבנים אומרים לאנשים כאלה מלך. אתה מבין מה הפכנו להיות? מי המלך שלנו? ההפך מהמלך שלנו. הפכו לנו להיות אנשים שמעריצים בני אדם טמאים ולא מעריצים את קודש הקודשים, מלך מלכי המלכים. לכן כולנו נראים כמו שאנחנו נראים, כי אנחנו רואים היום מי המלך של כולנו.
במקום להיות מי המלך, במקום להיות אלה שיש להם מלך אחד שהוא המלך שלנו, אבא של כולנו. גועל נפש מה שהולך פה. תאמינו לי, גועל נפש. גועל נפש אחד גדול. באמת צריך לבוא משיח, רק אני לא יודע כמה יישארו פה עם כל הגועל נפש שיש פה. גועל נפש אחד גדול. אנשים לא רוצים להשקיע בתורה. אנשים לא רוצים להחזיק, תקשיבו, אני השם עדי, הבן שלי עכשיו הייתי באוטו. אני חייב לספר לכם. התקשרה אליי בחורה עכשיו מיבנה. הבן שלה ביום שבת, בן 12, קיבל פרקוסים בבית כנסת. פרקס הילד. עכשיו בית חולים בסדרת טיפולים. הוא בגיל שנה קיבל חיסון. ומאז החיסון, כל המערכת, המערכת שלו, החיסונית, נפגעה. והוא עכשיו רוצה, רוצים בבית חולים להוריד לו את הטחול. יש לו בעיה בקרישות הדם. אין לו, הוא לא... רוצים להוריד לו את הטחול ולנסות לו איזה משהו ניסיוני. היה לו חלום אחד, לדבר איתי. זה היה החלום שלו, בבית חולים עכשיו, בסדרת טיפולים, הוא היה לו חלום לדבר איתי. אז אמא שלו אמרה לו, מה הבא, אני אשיג לך את הרב. הוא אמר, לא, אי אפשר להשיג את הרב. לא תשיגו לי אותו, זה לא, לא תשיגו לי. אז היא אמרה, תתראה שנשיג לך. ועכשיו באותו דיברתי איתו. אני אומר לו, מה? למה שלומך הרב? אני אומר לו, בסדר. מה, זה אתה הרב? אמרתי לו, כן, צדיק שלי. מה? זה ככה, מה זה מתוק, ילד? כמעט עם דמעות הייתי. אחרי שתי דקות שיחה איתו ככה, ניתקתי איתו, אז אמא שלו אומרת לי, אתה יודע הרב מה החלום שלו? אמרתי לה, מה? לפגוש אותך. הוא כל היום בבית, כל היום בשיעורים שלך. הוא אומר לנו שיש לו חלום להתחתן עם אישה שתביא לו 10 ילדים. אז אמא שלו אומרת לו, למה? הוא אומר לה, אני רוצה שיהיה לי הרבה ילדים, ואני גם אקנה לה אוטו כזה גדול שיהיה עם 10, ואני לא אסע באוטו הזה. אז היא אומרת לו, ילד בן 12, למה לסע באוטו הזה? אז הוא אומר לה, אני רוצה אוטו ספורט. אז היא אומרת לו, למה אתה רוצה אוטו ספורט? אני רוצה אוטו ספורט מרשים. אומרת לו, למה? אומר, כי אנשים, הדור שלנו, ילד בן 12, הדור שלנו אוהב שופרוני. וכשאני אסתובב בשכונה עם האוטו הזה, כל הילדים יבואו אליי, ככה אני אחזיר אותם בתשובה. אני רוצה אוטו רב גדול, עם אוטו ספורט. הם יראו את אוטו ספורט שלי, הם יגידו, וואה, הנה עוד ספורט. אני אגיד לה, בוא, בוא, כנס, ואני אתחיל לדבר איתו תורה, אני אחזיר אותו בתשובה ככה. אני רוצה לבנות כולל, שיהיה לי כסף, לבנות מקום של תורה. ילד בן 12. אני עכשיו בעזרת השם, אני עכשיו אמרתי אחרי, לא אמרתי להם, לא רציתי להשלוט אותם. היא עכשיו באיכילוב, בתל השומר עם הילד, ואמרתי, אני רוצה לפגוש אותו, אבל יש לו חלום נוסף. זה לא חלום נוסף, זה בעצם, הבנתי שזה החלום שעכשיו הוא רוצה שיתגשם לו. עוד שנה יש לו בר מצווה. הוא אמר לי, אמא שלו, מה את רוצה שנעשה בר מצווה? אז היא אמרה לו, נעשה בר מצווה, אירוע. זה הולך פתי, מה תעשי? תעשי מה שאת רוצה, אמא. אין לי בעיה, את רוצה, תעשי, זה שלך. אבל תני לי גם משהו שיהיה שלי. אז היא אמרה לו, מה אתה רוצה? שיעור עם הרב רונן שאולו, מה אני רוצה? אתה יודע איך התרגשתי באוטו? אתה יודע, אני לא יכול להחמיא לעצמי, חביב אבוי לי. אבל היום קיבלתי את המחמאה הכי גדולה מילד בן 12. אמא שלו שאלה אותו, למה אתה אוהב את הרב רונן? אז הוא אמר לה, תראי, לא נעים להגיד את זה, כי זה, אני לא שם, אני לא גאה, אני לא נהנה את הגאווה הזאת. אבל אני אגיד לכם מה שהוא אמר, וזה ממש, זה היה לי המחמאה הכי גדולה שקיבלתי. קודם כל הוא אמר, אמא הוא חכם, הוא ממש אומר דברים חכמים, באמת. דבר שני, מה הוא אמר? דבר שני, הוא מדבר בגובה העיניים, אני אוהב את זה. ודבר שלישי, הוא יורה חצים ללב. זה שאתה שומע דבר כזה מילד בן 12, יש לך כוח להמשיך. יש לך כוח, עם כל, כל מה שקורה פה, יש לך כוח להמשיך. ואני בעזרת השם עכשיו מחפש, הקדוש ברוך הוא ימצא לי בעזרת השם, שנזכה, יש לנו שתי תאריכים פנימים עד חג השבועות. שני תאריכים. ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא, אני אמצא בעזרת השם אחרי השיעור הזה, אני כבר אעבוד על זה, כאילו, אז זה היה מידיוק סיימת השיחה פה, שחיינו פה את האוטו, סיימתי את השיחה. אז אמרתי, אני אחרי שאני אסיים את השיעור הזה, אני אצא החוצה, אני אתחיל לחפש כמה אנשים, ונעשה לו הפתעה, ככה מתנת הארגון והתורמים של הארגון, נעשה לו שיעור תורה ביבנה, שכל השיעור אני יושיב אותו לידי. תן לו כזה, שמח אותו. מה יש לנו בחיים, סגי? אה?
כן, זה עכשיו בלייב. כן. לא, לילד נעשה הפתעה. אתה אמור כבר יראה את זה עכשיו, בטח. זה כבר לא הפתעה. איך קוראו לו? אילי, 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 איך קוראו לו? אילי, אילי. בסדר, אז זה כבר לא יהיה הפתעה. בסדר. וואלה. כבוד הרב, מחר בבוקר יש את הבן שלי פה ברביץ, זה עולה שייך פה, זה יהיה בשביל הפתעה. היה לי כיף איתכם. היה לי תענוג גדול איתכם. אני מודה לבני בן דוד, לשירלי וסגי, לעודד דודוב, לדודו אסייביץ'. אני מודה להם שכל חודש בחודשו, כל אחד לפי יכולתו ומליבו, נותן כדי שהשיעור פה יתקיים, שכל ההוצאות יחוסו. וכדי שנעשה עוד זיכוי הרבים, והפעם שיעור רביעי מתוך 12. הפעם, למה ההורים רוצים להיות הורים? ולמה הם כל כך מתאבים לילדים? עד כדי כך שהם מוכנים להיות טרודים ודואגים ומשקיעים בהם חיים שלמים. בשביל דבר אחד, שאחרי 120 הילדים האלה יעשו לנו נחת. ואני חייב לסיים בדבר אחד שהכנתי פה וכתבתי לי אותו כדי שאני לא אתרגש ו... כי אני רגשן בדברים האלה. סגי ושירלי. המילים האלה ככה מליבי כתבתי כדי שיהיה לי יותר קל לא להזיל דמעות. ודאי לי שאתם מורים מדהימים וטובים. ודאי לי שאתם מורים מושלמים. ודאי לי שאתם מורים משלימים. ודאי לי שאתם מורים עם תעודה להיות הורים לכל דבר בחיים. צר לי שסימן אחד מדור האחרון שכתוב בספרים שלנו והוא שיהיה דור שהורים ישלימו לילדים לא רק בחייהם אלא אפילו במותם. וזה הדור שלנו. שטבע העולם השתנה כמו שאנחנו השתננו. שנאמר דור תהפוכות המה. אנחנו דור תהפוכות, הכל התהפך פה. הכל נהיה שונה ממה שצריך להיות. הכל נהיה הפוך ממה שהיה צריך להיות. הרשעים חוגגים והצדיקים, אין להם אפילו גרגיר פת לחם לאכול. מי נחשב? מי שעושה מלא עבירות במאות אלפים. אבל מי לא נחשב? מי שעושה מצוות בכמה מאות שקלים. הכל נהיה הפוך כאן. וגם אתם, הסימן הזה שכתוב בספרים שלנו הקדושים, שהתאבות ההורים היא להביא ילדים כדי שישלימו להם אחרי שהם נפטרים. והם בעצם אלה שמחיים אותם, והם אלה שנותנים להם חיים בבית החיים. אבל אחד מסימני הדור זה שהרבה הרבה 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 יהיה מכת הדור, זה שיהיו הורים קוברים ילדים. ואז בעצם אלה שהשלימו להם, אמורים עוד להשלים להם גם אחרי החיים במתים. כן, הסימן הזה הוא עליכם. שלא רק שנתתם את כל מה שהיה לכם, לילדים שלכם נותנים עדיין, וגם לילד שכבר לא איתנו בחיים. אלא גם אחרי החיים שלו, אחרי שנתתם לו. אתם עדיין כאלו הורים טובים, שאחרי שהוא כבר לא כאן, אתם עדיין נותנים לו. ויותר מהכל, לדבר היחיד שהוא צריך בחיים, לנשמה שלו. מאכילים את הנשמה שלו, ואין מאכילים את נשמת האדם, כל אדם, אלא על ידי תורה, מצוות ומעשים טובים. אני שמח בכם, קודם כל שהכרתי אתכם, חבל לי שבסיטואציה הזו. אבל אני שמח בכם שאתם יום ביומו, שבוע בשבוע, רגע רגע, חודש בחודשו לפחות איתי, מגדילים תורה ומאדירים. והפעם לא למען ההורים, אלא למען הילד, שהייתם לו הורים מדהימים. שנשמתו תהיה צורה בצרור החיים. אני לא יודע איך השיעור הזה היה בשבילכם, אבל אני מאוד שמחתי לראות אתכם. היה לי כיף איתכם. מקווה שגם היום, כמו בכל פעם, למדנו עוד משהו. השכלנו עוד טיפה. הוספנו עוד תובנות למוח וללב ולנשמה היהודית שלנו. ובשיעור הזה, לא רק שנגעתי בכמה ילדים זה מטרד ואנחנו מוכנים להיות מוטרדים למענם, אלא גם למה. ואחרי הלמה, לפחות בחלק הרביעי, מקווה שהבנתם אותו. אל תהיו כפויי טובה.
עכשיו שאתם כאן וההורים שלכם כבר לא כאן איתנו. או שחס ושלום, אחיכם, אחיותכם, חברכם שכבר לא כאן איתכם, אל תשכחו אותם. כי הם עשו לכם משהו טוב בחייכם. עכשיו במותם, תחיו אותם. איך מחיים אותם? לא עם נעליים חדשות, עם מותגים, לא עם בגדים, וגם לא עם שירים חדשים. בטח לא זמר להביא לעילוי נשמת. אלא רק מה שמעלה את הנשמה באמת. ונשמה אינה צריכה כלום מלבד תורה, שבהם כתובים מצוות, שהמצוות מביאות לנו למעשים טובים. שזה תכלית העולם. לעשות מעשים טובים. אז אם יש פה מישהו שאיבד מישהו קרוב, שיחשוב הקרוב הזה מה היה חסר, אני איך להשתים לו. אני אשתים לו בכל סכום, בכל מחיר, כי גם הוא השתים לי בכל מחיר. גם הוא עשה שיהיה לי שלם שהיה חסר לי. גם הוא הקדיש לי שלא היה לי. גם הוא עשה לי טוב שהיה לי פחות טוב. איך אני מטיב עכשיו? לא. גם יש לי להחזיר לו, אני לא יכול. אתה יכול. בלזקות הרבים. שזה אומר רבנו עינה בשערי תשובה. זה נקרא תשובת המשקל. זה לאזן לנפטר את החטאים שלו, את החוסרים שלו. להשלים לו אותם. אם חס ושלום, אתה יודע שאבא שלך לא היה נקי בנשים. קנה ספרים שמדברים על קדושה וטהרת חלק. תביא רב שאנשים אוהבים ושומעים לו, שיכול לשנות אנשים, לגרום להם לחזור בתשובה ממעשים רעים. אם מישהו שפה יש לו נגיעות בנשים, הולך עם נשואה חס ושלום, הולך עם גויה חס ושלום, הולך עם אשתו בנידה חס ושלום, ואחרי השיעור הזה הוא קיבל על עצמו, אחרי שיעור כזה, הוא קיבל על עצמו להתחזק ולהשתנות? למי השיעור הזה מוקדש? לעילוי נשמת אותו אחד שחטא בחטא הזה? הוא היה לו כזה מינוס על השם? אתה עכשיו השלמת לו את המינוס, סגרת לו את המינוס. שיש חוב 100,000 בבנק, מה עושים? שמים 100,000 לאזן. אם יש לאוהבים שלכם חוב אצל השם, תשלימו להם. עם מה? עם הסכום שיסגור להם את מה שחסר להם. ובשפה שלנו, בעבירות שלהם, תשלימו להם את המצוות שלנו. בשביל זה אנחנו כאן. בשביל זה הביאו אותנו לכאן. הסבא, הסבתא, האמא, האמא, כדי שנשלים להם את מה שחסר להם. אני מוכן להשלים איתכם ביחד לכל מי שהיה חסר, בכל נושא שהוא היה חסר. השם עדי, הנה הבן שלי פה יעיד. אם הוא לא נוסע איתי לשיעור פעמיים בשבוע, אני חוזר הביתה באחד בלילה, וכשאני חוזר הביתה באחד בלילה, אחד וחצי, אנחנו לא הולכים לישון בלי שיחת לילה. אין דבר כזה. הוא קצת יותר גדול, כבר לא נכנס למיטה שלי. אבל הקטן עוד נכנס למיטה שלי, בן קטן, בן 15. עוד נכנס למיטה שלי בלילה לפני השינה. ועוד בא ככה, שוכב לידי, וזה עוד נרדם לידי בן פורת יוסף. זה כבר עבר את הגיל הזה. זה כבר השתבח שם הולד. כבר יושן לבד בחדר, בן פורת יוסף. קהל קדוש. הנה אני אומר לכם פה מול המצלמות בשידור חי. אם אתם רוצים להיות שותפים איתי בארגון הקדוש הזה, שתמיד דואג להשלים לחסרים, ואפרופו להשלים לחסרים במותם, גם בחייהם, אתמול החתן שלי שיתף אותי שיש בחור שאנחנו מכירים, שהציע נישואים, ובעוד חודשיים מהיום פחות, החתונה מתקיימת. חודשיים פחות שבוע, פחות 6 ימים. ואין לו כסף לחתונה. כששמעתי את זה, נקרא לי הלב. אז אתמול ישבתי באור יהודה, אחרי השיעור שלי בלוד, וישבתי אני, בן שמעיה, ויוסי, יוסי בשרים, הבשרים הכי טעימים בעולם, עם הבן אדם הכי טעים בעולם, זה יוסי העיראקי, האהוב שלי. וישבנו שם אתמול בלילה מרבע ל-11 עד 12:30. וב-12:15 נכנס הבחור הזה, החתן הזה. עכשיו, שביקשתי ממנו לבוא, אז הוא חשב שקרה משהו. אז הוא נכנס, הוא אומר, מה קרה? הרב?
לא קרה כלום, שב. הוא התיישב, ככה, בן ישב מולי, יוסי ישב פה, הוא ישב מולי. ואני אומר, תגיד לי, למה אתה לא אומר לי שקשה לך ואין לך? לא, זה בסדר, אבא שלי אמר שהוא ייקח הלוואה, הכל בסדר. אבל אבא שלך איש זקן, אין לו, קשה לו. לא, לא, בסדר, יהיה בסדר, הרב, לא, אני בסדר. והתחיל לבכות. אני רגיש, לא עמדתי בזה. אמרתי לו, תקשיב, מה שאתה צריך יהיה לך. לקחתי על עצמי, אותך עכשיו חודשיים הבאים פרויקט. התחלתי בלוד, הנה אספתי לך מספרים בלוד, לקחתי לך פרויקט. כל הספרים שאני אחלק בשיעורים שלי יהיו רק בשבילך. כמה שצריך, הנה כבר עכשיו ממך, יהיה לך. לא, לא, מה פתאום, מה זה, מה? תראו, אנשים קונים חליפות חתן ב-7-8 אלף שקל. סמלת קלה ב-30 אלף שקל. 40 אלף שקל לבגדים של החתן וקלה. ולא היה לו 900 שקל לחליפת חתן. אמרתי לו, תקשיב, קודם כל מהספרים שאספתי לך היום בלוד, יש לך פה לא 900, יש לך פה 1,500. כך, אתה שולח לי על הבוקר שקנית חליפה. ואת כל הדברי מה שלא יודע מה, חסר בחתונה, מה שחסר לך, מה שאין לך, לא אני. מה שעושה עם הספרים האלה, אני אדאג לך. אני אין לי משלי, אבל מה שיש אני אדאג לך. בשביל זה אנחנו עם ישראל. בשביל מה אנחנו עם ישראל? רק בשביל זה. בשביל מה אנחנו פה? לעשות טוב אחד לשני. ברוך השם, אני כן, אני לא... אתם יודעים, אני אראה לכם רק את החלק התחתון של החליפה ככה, שלא... השתבח שמו לעד, הוא הראה לי את החליפה שלו היום, עם פפיון כזה יפה. אז תדע, שמחתי, אמרתי, ברוך השם. שלחתי ככה את זה היום ככה, ברוך השם. אומר לי הרב, זה בסדר? זה יצא לי כזה 1,400, זה בסדר? אמרתי, תגיד לי, אתה שוגע? מה זה בסדר? זה בסדר גמור. שזה אנחנו פה, לא רק לדבר. לעשות טוב אחד לשני, לשמוע חתן, נכנס לחתונה, והוא לא יודע מאיפה הוא מביא מחר כסף, לדברים מינימליים. כואב הלב. אז שתמיד נעשה טוב אחד לשני. שתמיד נתיב אחד לשני. שהשיעורים האלה תמיד יעשו טוב בעם ישראל. יטיבו, בשביל זה אני יוצא כל יום. בשביל זה אני חוזר בשעות המאוחרות. לא משעמם לי. רק בשביל שאנחנו נשתפר ונהיה טובים יותר אחרי השיעורים שלנו. ואני מקווה שגם בשיעור הזה הצלחנו קצת להטיב, קצת לשפר, קצת להוסיף. מקווה שהצלחנו. קריאת ים, ברוכים תהיו בכל הברכות. אני שוב אומר, מי שרוצה להשלים איתי ביחד את החסר של קרוביכם או של קרובים אחרים, מי שרוצה לקחת על עצמו את השיעור ביבנה לאותו ילד מתוק, באהבה, מי שרוצה בעזרת השם להשתתף בהוצאות של החתן, מי שיכול לתת 50 שקלים במינימום ויותר, אני אתן לו ספר ששווה יותר מזה במתנה, את הספר האמא והבן. מי שרוצה להזמין אותי לשיעורי תורה, לעילוי נשמת, מישהו שהוא מכיר אותו קרוב ואהב אותו ורוצה להשתים לו בנושא שאתם תבחרו, או אני אבחר, באהבה, השיעורים שלי לא תלויים בכסף, אף פעם. מה שיש, את היתר אני משתים. אני אשיג ואני אשלים. בסופו של דבר אני צריך לשלם משכורות ל9 אנשים, גרפיקאי, דלקים, רכבים, ואני לא לוקח מאף אחד אגורה אף פעם, רק מזמיני השיעורים משתתפים. אבל אני מבטיח לכם שמי שרצה להזמין אותי, אף פעם לא יהיה תלוי בזה כסף. הנה אני מוקלט. מה שיש לעזור, כדי לבוא, נבוא. מה שחסר, אם לא חסר, טוב. אם חסר, נשלים. כדי שנשלים לכולם, בין למתים, בין לחיים. לשם כך לפחות אני יוצא כל יום מהבית. קריאת ים, ברוכים תהיו. וכל הברכות שבתורה. שיר לי,
סגי, אני אוהב אתכם אהבה גדולה. ברוכים תהיו, שנסתבית ונצליח. בעוד חודש, פה, בחודש הקרוב אני בקריה, בקריות פעמיים, שלוש לפחות. אז תהיו מעודכנים איתנו בטלגרם או בוואטסאפ. תהיו מעודכנים, בסדר? מי שרוצה להזמין שיעור בבית, או כאן רוצה להזמין שיעור לילוי נשמת, לרפואת, לא משנה למה. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. בסדר? בני לא מרגיש טוב? השיעור גם לרפואת בני בן דוד. שהקדוש ברוך הוא ירפא את בני רפואה שלמה, רפואה וחיים. אני אחזור למספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. מי שרוצה לעזור לנו עם החתן, המספר לעזרה עם החתן, להכנסת חתן לחתונתו, יש לי שיעור מדהים על לשמח חתן וכלה בבאר שבע. תראו את זה ביוטיוב, עם מסך פרוכת כחולה מאחורה נראה לי. מי שרוצה לעזור לחתן, לעזור לנו, לעזור לחתן הזה, המספר שלנו לעזרה 050-90-80-989, בעזרת השם, בזכות שנכניס אותו, בלי דאגות. אם הייתם רואים איך הוא בכה אתמול מהתרגשות, אם הייתי יכול להשמיע את ההקלטות שלו, פשוט יזהו אותו מי, אני לא רוצה, למי שמכיר. איך הוא בכה מהתרגשות? גם אבא של בני? גם לרפואה של אבא של בני. אז מי שרוצה לעזור לחתן הזה, לעזרה של החתן 050-90-80-989, והשם יזכה אתכם, שלא תצטרכו עזרה להכניס את בניכם ובנותכם לחופה בקרוב, אמן. השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתו של הילד המתוק והצדיק והקדוש, עידו אלגריסי, בן שירלי וסגי, ולרפואת בני בן דוד ואבא של בני, שתהיה להם רפואה וחיים, רפואה שלמה, אמן ואמן. בעזרת השם יתברך, קהל קדוש, ניפגש פה בקריות בעוד חודש בשיעור החמישי, ועד השיעור החמישי יש לי פה עוד שלושה שיעורים בקריות, תהיו מעודכנים בוואטסאפ, במספר, רוצים מספר לעדכונים בוואטסאפ, 050-63-222-63 לעדכונים בוואטסאפ, בסדר? קהל קדוש, ברוכים תהיו קריית ים, היה לי עונג גדול איתכם בשיעור הזה, שנעשה אחרי השיעור ונצליח. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקום, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.